אין בן אדם, אין בן אדם, לא משנה באיזה רמה, שאי אפשר לחבר אותו לתחושות פיזיות. אין בן אדם שלא יכול להבין מה זה לאט, מהר, סמיך, רך. אין בן אדם שלא יכול לחבר בין מאמץ לתענוג. אין בן אדם שלא יכול להפריד בגוף שלו את האיברים ולהזיז אותם. אין בן אדם שלא יכול לכופף, לקפל, ליישר. אין בן אדם כמעט שלא יכול לשמוע מוזיקה, להרגיש גרוב. Start to play, dance with me, make me sway. Like I dance every day, and I want everybody to do it. Hold me close, sway with me. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.